היום בתפילה, לא מאחרים לסיביה, וכל זה בישיבת אלירז ולא אחרת. אז אם אתה מרגיש לבד, הם יחפרו ללא הפסק אחד אחד. אין עוד בית כזה בכל פתח תקווה. אז בוא נשים את כל המסכים בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שנדבר אל הנשמה, תורה מצוות ואמונה. וולקאם, ניחשתם נכון, עמית אלירז, חטיבה ותיכון. משפחה גדולה עם צוות מגניב, מחזורים מגדילים את התקציב. חולים על טלפונים, מתקינים בכיף את הנצפר. הקצב של גולני, מסע שנתי צוברים מרחק. ועד מתי מכינה או ישיבה? רק רוצים כבר חנין, אז אני אף. פותחים את היום בתפילה, לא מאחרים לסיביה, וכל זה בישיבת אלירז ולא אחרת. אז אם אתה מרגיש לבד, הם יחפרו ללא הפסק אחד אחד. אין עוד בית כזה בכל פתח תקווה. אז בוא נשים את כל המסכים בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שנדבר אל הנשמה, תורה מצוות ואמונה. אבל אנחנו בודקים גם, אנחנו נעשה את המקרה דורש את האדם גם לראות מה הוא מרגיש בפנים. כי אם מבפנים עדיין המציאות לא נקייה, זה בסדר גמור, זה לא שהוא עושה עבירה, אבל עדיין המדרגה יותר גבוהה שבן אדם לא רק שהוא לא יכעס, הוא גם לא ירגיש את הצורך לכעוס. נמדה הרבה יותר גבוהה, אז בעצם להיות נקי, לא רק מבחוץ, להיות נקי גם מבפנים. המידה הזאת הסיבה שהיא לא התחילו את הספר. המורים פה, אין על המורים פה, גם שיש מדיח את הכלים הם לא שוטפים פה. אין על תלמידים פה, אין על תלמידים פה, גשם מתפתף, אופניים נועלים פה. גשם גשם מתפתף, גשם גשם מתפתף, גשם גשם איזה כיף, גשם גשם איזה כיף. בחום של הנגב שמים קפוצ'ון, הרב יהודה במשרד משקיף בחלון, רובצים בדשא משתצפים כמו חרדון, הרב פיני במשרד צופר את המיליון. בשדות על אופניים מגמת אומנות, מצוינות מדעית, יש ניסוי זהירות, גם אם היא בחוץ זה נראה כמו אולפנית, אל תתבלבלו זו ישיבה תיכונית. היום בתפילה, לא מאחרים לסיביה, וכל זה בישיבת אלירז ולא אחרת. אז אם אתה מרגיש לבד, הם יחפרו ללא הפסק אחד אחד. אין עוד בית כזה בכל פתח תקווה. אז בוא נשים את כל המסכים בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שנדבר אל הנשמה, תורה מצוות ואמונה.